היה פעם אחת מלך, מספרים. היה פעם אחת מלך, שהמלך הזה אחים יקרים, כמו כל אדם שהוא גדול ומצליח וכו', יש לו גם מתנגדים. הצדיקים הכי גדולים היו מתנגדים דרך אגב. המלך הזה היו, רובם אהבו אותו כמובן, כן? אבל היו לו מתנגדים. רצו להרוג אותו. מורדים, מורדים זה נקרא. המורדים האלה רצו להרוג אותו, אבל לא יכולו לתפוס אותו, כל הזמן מקטרים אותו, שומרים. מה אני אעשה, מה אני אעשה, המורדים, מה נעשה, איך נוריד אותו? והמלך עם השומרים כל הזמן, כל מקום שהוא יוצא, שומרים, כל פינה שהוא הולך, שומרים. יום אחד הוא יוצא ליער עם השומרים, ובאחד מהקטיף, הלך לכתוב ככה תותים, כל מיני דברים, הוא נכנס, הוא לא שם לב, הוא עזב את השומרים ונכנס פנימה, פנימה. המורדים קלטו אותו ברגע של, אתה יודע, של טעות, והתחילו לרדוף אחריו. הוא קלט שהמורדים אחריו, זה למוות ודאי, רוצחים אותו. הוא רץ בכל כוחו, הוא הבין שהרגעים האחרונים שלו לחיים, הוא חייב לעשות משהו. רץ, הגיע לאיזה מקום של ביקטות. הגיע לביקטה אחת בין כל הביקטות, נתן מכות בדלת חזקות, הוא ראה מזוזה בצד של הדלת. הוא הבין שזה של יהודי. היהודי פותח את הדלת עם כיפה על ראש, ציציות בחוץ, אומר לו, כן, רואה את המלך, המלך! אומר לו, אני חייב להתחבות, מהר, רודפים הרי, אני אראה למות! אומר לו, כנס מהר! הכניס אותו מתחת למיטה, הוריד את השמיכה ככה שיחסו אותה למטה, וסגר את הדלת. המורדים, פח, פח, מכות, תפתחו, תפתחו! היהודי פותח את הדלת, אומר להם, כן, מה קרה? תן לנו להיכנס, נכנסו, פרצו. מה למה אתם מחפשים? תחילו לחפש. איפה הוא? אומר להם, מי? והם מסתובבים, איפה הוא? מי? המלך! ראינו אותו בא לפה. הוא אומר, המלך, עכשיו ראיתי אותו, רץ לשם. אמרו לו, אתה בטוח? בטוח, הוא עכשיו רץ לשם. בואו, מהר, שלא נפספס אותו, בואו מהר. יצאו החוצה וירצו. הוא רואה מהחלון שהם במרחק רב, סגר את הדלת, נעל אותה, אמר למלך, המלך, אתה יכול לקום, החיים שלך ניצלו. המלך קם עם דמעות בעיניים, ראה את היהודים, בגדים קרועים, ציציות וכיפה על הראש. נתן לו חיבוק, אמר לו, הצלת לי את החיים, יהודי יקר. ואני מבטיח לך שמחר בשעה 12, אני מביא אותך אליי עם כרכרה הכי מפוארת שלי. אליי לארמון, כשכל העיר יבואו. אני אספר להם מה עשית בשבילי. סיכנת את החיים שלך בשבילי. ואני אתן לך משאלה אחת. כל מה שתרצה בראש, ויש ברשותי ויכולתי לתת לך, תקבל. אתה בטוח המלך? כן. חיבוקים, עניינים, המלך עוזב את המקום. השומרים תופסים, רואים אותו, מי איפה הוא נמצא המלך, חיפשו אותו. הלך איתם חזרה לארמון. למחרת 12 מגיעה כרכרה מפוארת, כל העיר כרזות, כולם מגיעים. היהודי הזה מגיע, הכין לעצמו איזה עניבה עם נעלי שפיץ, לכבד את המעמד. בקיצור הוא מגיע, והמלך יושב על איזה, אתה יודע, איזה כיסא ככה מפואר. רבותיי, מתחיל לספר להם ככה וככה מה קרה לו עם המורדים, רצו להרוג אותו, וזה הרגע ממש לפני המוות. והיהודי הזה הציל אותי, ולכן היהודי הזה עכשיו אנחנו ניתן לו משאלה אחת שהוא יבקש, בכבוד. יצחק, בכבוד. ואז יצחק עומד אומר, כבוד המלך, אני רוצה לבקש ממך דבר אחד. נכון, יש לך דבר אחד. תגיד לי, כבוד המלך, איך הרגשת כשהיית מתחת למיטה אצלי בבית והמורדים חיפשו אותך אצלי בבית? איך הרגשת? המלך לא הבין, אומר לו, מה? אומר לו, המשאלה שלי, מה שאני מבקש ממך, שתסביר לי, תגיד לי, איך הרגשת כשהיית מתחת למיטה והמורדים חיפשו אותך אצלי בבית? אתה צוחק עליי, אומר לו המלך. אתה מבייש אותי. ככה אתה עושה לי מול כל העיר שלי. מיד לתלות אותו! לא, אני רק שואל, לא! אין שואל, קחו אותו מיד לתליה, שקט, פח, הוריד לו כפה. לוקחים אותו והוא צועק עם הרגליים, אתה יודע, באוויר, מרימים אותו. חבל תליה, כורחים לו את החבל, הוא צועק, הצילו, אני מתחנן, אל תהיה כפוי טובה, המלך, הצלתי אותך. המלך אומר להם, חכו רגע, אני זה שבועט בכיסא. אני עם השמאלית של מסי, מעיף את הכיסא שיצלול לחיים טובים ולשלום. עשה קצת מתיחות, כדי לתפס לו השיר. הוא מסכן, לא, אני מתחנן, קשרו אותו ידיים, רגליים, הזה, קרחו לו את החבל, הכיסא רק מעיפים את הכיסא, זהו, נטלה. המלך בא לבעוט בכיסא, לא, הוא צועק, לא! המלך מוריד את הרגל, לא בועט. הוא אומר לו, מה זה? הוא אומר לו, איך שהרגשת עכשיו? ככה אני הרגשתי מתחת למיטה כשהמורדים היו אצלי אצלך בבית. אומר לו, למה עשית לי את זה, המלך? פחדתי. אמר לו, כי אם לא הייתי עושה לך את זה, לא היית מבין לעולם את ההרגשה שאני הרגשתי כשהייתי מתחת למיטה. הרבה פעמים מספרת לחברה איזה סיפור שעובר עליה, ואת אומרת לה, כן, כן, מאמי, לא, הכל בסדר, תלי, אני מבינה אותך. איזה מבינה? חצי אוזן אצלך, חצי בטלפון בכלל, לא מבינה כלום.
כדי להבין בן אדם אתה צריך לחוות מה שהוא עבר, ולכן אי אפשר לשפוט בן אדם. אתה לא יודע מה הוא עבר, איפה הוא גדל, מה הוא עשה, לאן הוא הלך, אתה לא יודע. לכן תעודד, זו תקופה חבר'ה של לב טוב, לעודד, לרחם, להסיר תורח של אנשים, את התורח מעל אנשים יותר נכון, להסיר תורח מעל אנשים. אם אתה יודע שאתה יכול בהרמת מוצץ של האח שלך הקטן, תסיר תורח מאמא להתכופף, אז תעשה את זה עכשיו. תעשה את זה. אם אתה יודע שאם תעזור לאשתך בלקפל את השולחן של שבת, כולה בשקית קטנה, זה יעזור לה, אתה מסיר מעל התורח, או מעל אמא, או מעל אבא, אז תעשה את זה. זאת התקופה, חבר'ה.